אתה רוצה לתת לי את החומר הזה של החמישה שתיימים, בבקשה. זהו. כי... יש עוד... אני לא יודע... העניין של יצחק הזה, של יצחק, אני אגיד לך. אם אני יכול לעשות רקונסטרוקציה ליצחק, כל הזמן יפריע לבד. בהיגיון המתודי שלו, לא יסתדר לו מהלך של נאסא. זה הכל. הוא לא הבין שנאסא פה נגרר אחרי המרואיין. שנאסא עשה מהלך, שאין לו כל מיני סיבות. ואחרי זה המרואות, תקרא את כל ההיקלים הכל, אף אחד לא נותן תשובה. מה דחף את נאסא להחלטה? מה שדחף לא חותן, זה על השם לעצמך. וכמו שהוא אמר לכתבים הזרים, I shall squeeze them and squeeze them and squeeze them. והוא אמר, מה יש? מה הסיכון שלי? כשיהודים התקפו, זה יבוא, זה היה לא אהל נוסף. אז זה, אני חושב, ליצחק היה קשה להסתדר. הוא כל הזמן, מה רוצה לעשות? מה רוצה? הוא עשה מעלה. הוא מעכשיו נחזיק אותו בבוגרת. הם רוצים לתקוף אותי? למה מה אני עושה? הוא אומר, יבוא לתקוף אותי. אני לא הולך לתקוף. נשברו את הראש. והלך ואמר לסיטקי, באמת בבוקר, כי הרוח הם התקפו. ויצחק, אני זוכר, היה לו קשה להסתדר את זה. זה לא הגיוני כך. מה הוא מרוויח מזה? בשביל נאסא, היה בזה רב חצי, בתפיסה שלנו. רב חצי. ולהר היה איזה שם. זה, מה אנחנו שולחים את... מה אתה מחפש? קצר קטן, כזה. קטן, אני אומר, לא, זה לא גדול. מה אנחנו משלים את אבן? שלחנו את אבן לדבר על המצרים? זה לא הקייס. זאת אומרת, הערכה שאליה הגיע למעשה המטה הכללי ביום שלישי בבוקר, הוא הגיע אליה ביום חמישי בבוקר. כך אפשר להגדיר. על רקע זה נוסח נברא לאבן. אז יכולים נוסח נברא רק לאבן, אז יש לו שתי. אחרי זה, אני אומר לך, אני הלכתי לעניינת. אחרי זה הלכתי לעניינת. ואני זוכר שעוד כשחזרתי, עוד דיברתי עם דודי, סיפרתי לדודי, כמו התייעצנו, אולי יש לך, אכתוב בכתב, את הדברים כדי שיהיה ברור שאני לא מדבר על התקפה מחר בבוקר. אבל אמרתי, הסברתי את זה בעל פה, מה אני צריך לכתוב את זה? מכתבים, עכשיו. וכאן התבגרתי, אז. אמרתי, צריך להתכונן למלחמה עכשיו. תעסק עם כיסויים בכתב. ולא עסקתי יותר בעניין. אחרי הצורה, אני אין זוכר באיזה שעה. קראו ללשכת ראש הממשלה. ואני זוכר, אגיד לך, בבירור אני זוכר את ראש הממשלה, את לבבי, את הרצוג ועוד אנשים. ואז שאל אותי הרצוג, ארלה, מה יקרה אם הבוי, אם ג'ונסון יקרא לבויז שלך מהאינטלגנט, וישאל אותם, מה דעתכם? האם יכולה להיות מחר או כל רגע או מחר התקפת פתע של הערבים על ישראל? מה הם יגידו? מה לדעתך הם יגידו על שיין טלפון? אמרתי שהם יגידו לשטויות. זה הכל, שלום שלום, לא? לא ידעתי מה הרקע ומדוע, ולא ידעתי על המברק השני, עד שחזר אבן. והתגלה לי כל העניין. מפי עוזרו. ואיך היה נתגלה לי? כי אבן בתדרוך עיתונאים בחשובו אמר את הערכה של המודיעין שלנו שכל רגע עומדת להיות התקפה. האמריקאים לא קיבלו את הערכה הזאת, נכון לא נכון. ואני יצאתי עליו בשצף קצף ואז וצעקתי על העוזר שלו, הוא לא היה, אל תשאר. באתי לירושלים,
בירושלים, משרד ראש הממשלה, ביום שני, מתי זה 29 למאי, 30, 30 למאי, אז ראיתי את העוזר של אדמת רבי, והוא רצה לדבר, אמרתי, אין למה לדבר, כמה רגע אחד, אתה לא יודע מה העניין. תראה, על סמך מה פעל אדמת, ועל סמך מה הוא דיבר. להוציא לי את המרק השני. ואז אני לא יודע, אז איך נעשה? טוב, זה תוקן. אני אראה לך את ה... אני אשלח לך את הנוסח החדש. נוסיף פה אותך. אני מניח שיש עוד הרבה דברים. יכול להיות, הרבה, אני כבר לא... אתה יודע, אני אומר לך, אני לא זוכר. זה היה דחוס כל כך. היו עניינים, שפת חייכי דמדים, אליאס ודמדים, מנהל הפעילות עם המפלגות, עם העיתונים, ששכנע אותם שזה פוצט למלחמה. תשמע, אני לא זוכר את הכל, אם איך לקח אותי גלילי לארוחת צהריים, אם זה המרן, כדי שאני אסביר לזה המרן מה צריך לעשות, וזה אמר לי, אתה חיל אוויר לדפוק, אני קראתי את הבית לדפוק, וזה לא ילך ככה. אני אדברת לה, אנחנו צריכים מרמה, קודם כל חיל אוויר יחסר את הרצים, ואחר כך היא השמיים, אני קראתי את הבית לדפוק, וזה לא ילך ככה. אחר כך עם שפירה להסביר לו, והוא אמר, אבל אין מספקה, ואין לנו זכר בן גוריון. ואני זוכר, וגייסתי את הרב גורן שיעמוד על הדתיים. כן, זה הסיפור. כן, בהסכמתו של יצחק. ודירתה לי פה במשרד רבי שיין בן מאיר, כל מיני, באמת, והמפמניקים. אני זוכר, אני נפגשתי עם שמעון אבידם ועוד מישהו, כי הם היו מודאגים, איפה אמריקאים, ולקחתי אותו למשרד, ועבדנו עליו, הסברנו את כל האמריקאים, והוכחנו מברקים אותם. הייתה התעסקות, אני אמרתי על יצחק, אי אפשר, אתם צריכים לקנות מלחמה, ואז זה מדובר עוד שבועיים. אני זוכר, היה כבר עוד שבועיים. אז שבועיים האלה מוכרחים לעבוד, אמרתי יצחק. אתה נתת לנו מסמך, את המסמך נכנס לקיד שלו. איזה? ביקשת. זה היה מסמך של הערכת המצב שלך על משמעות המתנה. כן, של השבועיים. נכנסנו אותו בפנים. של השבועיים. ממש מילה מילה. לא מוכן, כן, של השבועיים. כשחזרנו מאשכול, מיד קראת לחבר'ה, תכינו הערכת מצב, מה זה שבועיים? עכשיו, את אותו מסמך עצמו הצגת בשני לחודש. נכון. ממש, זה אותו מסמך. אפילו יש פה חזרה. כן. יש המסמך ויש... אז זה היה עם אמריקאים, הרוסים. עכשיו, הפענוח של משמע, אבל עוד פעם, נשארנו איזה כמו שזה, הפענוח זה הייתה יופי של משמע. כן. נתקע. נתקע, והסטנוגרמה הייתה למופה. כן. מזכיר הפיקוד האלה. כן. אבל לא שינה שם הפסיק, אני מקווה ככה. מכל מקום לא הכל היה ברור לו. לא הכל היה ברור לו. שאלה כבר. טוב. בסדר, אלף, אני מודה לך. לא דבר, את זה אני יכול להחזיר לך, נכון? אם אתה רוצה את זה? לא, לא, יותר טוב שלא ישתנו סתם מהרות. באמת תודה רבה. לא דבר. בסדר, לא דבר. לא, זה צריך לך. אני לא יודע, למשל, אחת הישיבות הכי חשובות. זה אני לא יודע אם בכלל יש פרוטוקול. כשאני אמרת לך, זה לא היה פורום, זה לא היה ממשלה, זה היה מין פורום כזה מפלגתי יותר. אבל היו כל השרים, כל הלשכה, זה היה ביום ראשון. אתה רוצה לספר את זה? אני כבר לא זוכר. מה שאתה זוכר זה גם הצלח. אני מוכרח, תן לי לחשוב על זה, אולי אני אזכר. יצחק ואני ירושלים יצא, רק יצחק. יצחק סיפר לי הרבה מאוד דבר. שלמעשה, שם נתקבלה החלטה על הפיר. שם נתקבלה החלטה. יש פה גרסאות אחרות, גם בספר הזה יש הגרסה של... לא, שמה לא נתקבלה, שמה חזרו על התחייה. זה התקבל לפני. יש לך שמה על ישראל גלילי, אבל לא הייתה תחייה, היא השדה. על זה יש לנו עדות של יצחק. כן, אני צודק. ויש לנו, אבל אין שניהם, ועדות של פרלב, ושניהם יותר
דבר אחר, הם שחקו את מה שאתה אומר, הפורום היותר מצומצם. יצחק ונראה. אבל הוא לא סיפר את זה. הייתה שם התנגשות די חריפה. לא סיפר את זה, לא סיפר את זה. לא סיפר את זה, וההפך, הגרסה שמופיעה פה היא שההחלטה התקבלה אחרי הצהריים, פרטים אנחנו לא יודעים, אבל זה משתנה. זה היה רק פורמלית, אחרי הצהריים זה היה ממש אנטי קליימקס. ממש אנטי קליימקס. אז זה לקח אולי שעה או משהו. זה ממש מופיע דבר אחר. ממש דבר אחר. התרשמות. זה אני בטוח. אז אני לא. התרשמות מהירות. שם עצרו לי פניות. עצרו לי מי שהכי טוב מבין. ישראל ליאור, אולי המדיניות שלו היום השתנתה, הייתה פנייה... לא מדבר. הייתה פנייה של הרמטכ"ל אליו, ואז הוא הסביר שלא הגיע שעה, וזה נמצא. אז זה פה, בנקודה הזאת, יש לי עושה אחרת, לפי שתי ידים את הרבה, כי בעלב היה גם בישיבה. בישיבת הממשלה הוא היה, ובשתי ישיבות הממשלה, אבל בזה הוא לא היה. אז לכן הוא לא אמר. הוא לא ידע אפילו מה שהיה. עכשיו, יצחק סיפר לי הרבה מאוד בתקופה של השבועיים, זה לא היה שיגעון, ישב כאן והכין את הדוח התקופתי שלו, בחדר של אשכול, אשכול היה בארצות הברית, אני חושב. הוא ישב והכין פה את הדוח שלו, ואז הייתי עובד איתו הרבה, אבל הוא לא נתן לי איתו. ואני, עם הלויאליות שלי, לא הלכתי אחר כך, יש לי זיכרון לא רע, ורשמתי, לא רשמתי. לא, זה אני זוכר במאה אחוז. סיפר לי הרבה מאוד. יום ראשון בסביבות 11-12. הוא הסביר לי בעיקר את ההבדל העצום שבין התקופה של קדש ובין התקופה הזאת, ועד כמה הדבר הזה השפיע עליו. הוא אמר לי, הנקודה שהשפיע עליו, אולי יותר מכל,